יד ירושלים, אזור תל אביב, מה שהיום תל אביב, אמרו להם, מי יגור פה? הם האמינו. דבר אלוהינו יקום לעולם. קנו את האדמות. היה בצפת אחד, קראו לו הרב אבו. בספר תורה של הרב אבו זה, הוא היה קונסול צרפת בישראל, והוא גאל את הביצות בחולה. אמרו לו, מה הביצות? מה הם שוות? אומר, יש לנו הבטחה מאלוקים, שכל האדמות האלה, כל הביצות האלה, יהיו אדמת ברכה. הם האמינו. הם קנו את הביצות האלה, היום הביצות האלה זה אחד המקומות הפוריים ביותר במזרח התיכון. אנחנו מאמינים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אנחנו יודעים שבכל דור ודור עומדים אלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא עוזר. עוזר מתי? כשאתה מתגבר. אני רוצה לספר לכם דבר שוודאי כולכם מכירים. כולם מכירים את הסיפור של חנוכה, מתתיהו ובניו. איך שהם קמים מול האימפריה היוונית. ממתתיהו, מי להשם אליי? באותו דור, היו אנשים שלא רצו לעבוד עבודה זרה כמו שהיוונים ביקשו. לא רצו. באותו דור היו אנשים שאמרו, אולי נתחבא במערות, יותר טוב ככה. נתחבא במערה, נהיה מוגנים. אומרת הגמרא, אלה שהתחבאו במערות, מה קרה להם? שמעו כל סנדל מסומר מעל גבי המערה, ומרוב בעלה ופחד, הרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. המשמעות היא שאלוקים לא עוזר לפחדנים. אלוקים עוזר למי שמתגבר. ואנחנו כולנו מתגברים. אני לא מתגבר, אני לא חייל. היו ימים שהייתי חייל. אבל הילדים שלי, התלמידים של הישיבה, כולם יצאו. הם כמו בנים. זה לא פשוט. לא פשוט לשמוע את כל הבשורות הקשות. אבל אנחנו מתגברים. אנחנו כעם מתגבר על כל המחלוקות שבתוכו. אנחנו כעם מתגברים על כל המילים הקשות שנאמרו בשנה האחרונה. מתגברים, אומרים אנחנו אחים, אנחנו הולכים במסירות נפש אחד על השני, אחרת לא נשרוד. ואתם חיילים, צריך לנשק את הרגליים של כל אחד מכם. אתם שומעים? צריך לנשק את הרגליים שלכם. אתם חיילים קדושים, יש לכם מסירות נפש, עם ישראל חייב לכם. מגיע לכם כל הברכות שבעולם. מה אתם אומרים? אני אומר לכם, מגיע לכם כל הברכות של העולם. תגידו כן למפקד. לא, אני לא מפקד. מגיע לכם כל הברכות שבעולם. מגיע לכם כל הברכות שבעולם. מגיע לכם כל הברכות שבעולם. מגיע לכם כל התודה שבעולם. מגיע לכם כל האהבה שעם ישראל נותן לכם. אתם החיילים הכי מתוקים בעולם. אמן, תודה, מה שתגידו טוב. אני רוצה לומר לכם שתדעו את זה. לא כל אחד בא לפה, אבל אני מגיע לפה בשם הרבה מאוד אנשים שאם היו יכולים, היו מעמסים לי את האוטו עם עוגות ולא יודע מה, מרוב אהבה. מרוב אהבה אליכם. זה שתרגישו את האהבה הזאת. תרגישו אותה, תרגישו שהשם אוהב אתכם,
כתוב, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויבך בידיך, והיה מחניך הקדוש. זה פסוק. כי תראה, הפסוק אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, אל תפחד. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, כן יעשה השם לכל העם אשר תיירים מפניהם. אני אספר לכם, שהייתי ילד, נער, לא יודע, גיל 10, הייתה מלחמת ששת הימים. ששת הימים זה לא היה בתנאים כמו היום. לישראל בקושי היה נשק, האמריקאים לא הסכימים למכור לנו אפילו לא כדור אחד, הצרפתים הטילו עלינו אמברגו, דגול, נשיא צרפת, החליט שהוא תופס צד של הערבים, הוא לא הסכים למכור לנו מטוסים ששילמנו עליהם, אז היה מיראז', משחטות ששילמנו עליהם, הוא לא הסכים למכור לנו, אמברגו, לא מוכרים, כמעט לא מאה מי שמכר לנו נשק, קמו עלינו, מצרים, ירדן, סוריה, עיראק, מרוקו, לוב, סודן, אלג'יר, 10 מדינות, לא זוכר את כולם, 10 מדינות. ואני זוכר, מתקשר לאמא שלי, לנו טלפון בבית, לא לכולם היה, היה טלפון בבית, מתקשרת אחותה מאנגליה, מלונדון, אומרת לה, צביה, כך קוראים לי אמא שלי,